אני עומדת בהר הבית, בצד המזרחי. פה מולי זה קודש הקודשים, אמור לעמוד שם מתחת לכיפת הזהב. ובעצם מה שיותר קרוב אלינו זה הדרת הנשים. לא שמעת על יעל של ראש השנה? בתוך הדרת הנשים היו ארבע לשכות בפינות השונות, ואחת מהן נקראה לשכת העצים. היא הייתה ממש מאחורי הגדר הנמוכה הזאת, ממש מולי, שם הייתה לשכת העצים. בלשכת העצים שמרו עצים שהיו צריכים בשביל להקריב איתם קורבנות על המזבח, ובשביל אש התמיד על המזבח, והיו כהנים שישבו שם ובדקו את העצים לראות שאין בהם תולעים או חרקים שעד הם אסורים בשימוש על המזבח. הכהנים שעבדו שם היו רובם בעלי מומים, כלומר אנשים כהנים עם נחויות. הלשכה הייתה בגודל של 40 אמה על 40 אמה, כלומר בערך 20 מטר על 20 מטר רבוע, ולא הייתה לתקרה, הייתה פתוחה לכיפת השמיים. יהיה רצון שנזכה שהכהנים יחזרו לבדוק שם את העצים ולהשתמש בעצים האלה כדי להקריב קורבנות על גבי המזבח. אמן.